האם יש פה גבר שחושב שנשים יותר אגואיסטיות מגברים? מה השם אחי? בן כמה? 31. למה הם יותר אגואיסטיות מאיתנו? היה עברה או שזה יצטקם למילה בסוף? תגיד, מתן, במה אתה עובד? אתה גר לבד? כן, יש לי חדר אצל אמא שלך. זה נחשב לבד כאילו? לבד בחדר כאילו? בסדר, אתה ב-31, כבר מגיע לך להיות לבד. מתן, אתה גבר מאוד חמוד, באמת. יש בעיה איתנו. כי נשים יולדות. אמא שלך סיכנה את חייה בשביל שאתה תהיה פה עכשיו, אתה תגיד את זה. אתה מבין? אני אסביר לך את זה אחרת. 100% מכל האנשים שראית אי פעם, נולדו. אתה יודע שלנשים יש יותר תאים אפורים מלגברים? אנחנו לא יודעים את זה כי לגברים אין מושג מה זה תאים אפורים. אתה יכול לשמוע גברים אומרים, מה זה? נשים לא יודעות לנהוג, נשים פגרות. קודם כל, נשים עושות פחות תאונות מגברים. סטטיסטית. דבר שני, כן, זה נכון. דבר שני, מתן, אתה יודע מה יכולת לעשות שאתה בחיים לא תאכל? לשכפל את עצמן. מה הדבר האחרון שאתה שכפלת? חוץ ממפתחות בחנות חומרי בניין שלך. בוא ניקח לדוגמה את הדת, אוקיי? הדת צריך לברך כל בוקר שאתה לא אישה. יש פה מישהו עם כיפה? מה השם? אביחי, נכון אתה צריך כל בוקר להגיד, ברוך שלא עשה אני אישה? יש עוד דברים, יש שתזכה לבנים זכרים. שימו לב להדגשה, שתזכה לבנים ושהבנים האלה יהיו זכרים. שחס וחלילה לא תזכה לבנים שהן בנות בטעות. או לבנות זכריות, שלא נדע. יש את חייל מימצא, כי כשזה גבר זה זכייה, כשזה אישה זה מציאה, היא צריכה להיות חיילת, מבינה את ההיררכיה בבית, יודעת מי המפקד. והמגיל מכולם, קולה של אישה ערווה. זה לדעתי שיבוש של הטקסט, כי קולה של אישה ערב הוא. שמעת פעם אישה שרה? איזה יפה זה. נכון? ויש אנשים שהם כאילו אומרים, לא, אני לא יכול לשמוע את זה, זה לא יכול לשמוע, גורם לי לדמיין דברים. אתה הבעיה, לך תפתור את הבעיה עם אנשי מקצוע. אני אומר, הגיע הזמן לשנות את המשפט כבודה של אישה בצניעותה לכבודו של גבר בשליטה בעצריו. מה אתה אומר? כן? תרשום. מתן, האם היה מתבצבץ לו שינוי שם בתוכך? קצת אולי? אנחנו נעשה עוד ניסיון קטן. שרף לך פעם בבולבול? סתכל עליי, בוא נחווה את זה יחד. שרף, אתה עוד מכיר? האם אתה יכול לדמיין תינוק? פאום! יוצא לך ככה מה... עזוב, לא תינוק. כמה כסף אתה תחייב אותי בשביל לדחוף לך גולה לזין הלוך חזור ככה? לא את הג'ולות, את הקטנות. שום מחיר, נכון? אז הם עושות את זה בחינם עם כל הבן אנוש. ויותר מזה, הם גם אחר כך אומרים, זה הדבר הכי מדהים שקרה לי בחיים, אני בטוח אעשה את זה שוב. הן לא מודעות להקרבה, מתן, וכל האנושות בונה על החוסר מודעות הזו. כי אם גברים היו אחראים על לידה, האנושות הייתה מחזיקה מעמד עוד 3 שעות על השעות. מה אבא עושה? 9 שניות. על כל שנייה שאבא שלכם נהנה, אמא שלכם סבלה חודש. כאבי גב, כאבי בטן, בחילות, הקאות, השתוללות הורמונלית, קם באמצע הלילה, לא יודעת מה קורה, זה עובר את דברים, בסוף נולד התינוק אחרי 9 חודשים של סבל, הוא דומה לאבא גם. למה? כי האבולוציה יודעת מי יותר אגואיסט, מתן. האבולוציה יודעת מה יקרה אם התינוק יהיה דומה לאמא. האבא יכול לנטוש. התינוק יכול להיות דומה לקוף והאמא תאהב אותו. יש פה הרבה אנשים שעונים לתיאור, ואמא שלהם אוהבת אותם. אתה יודע מה הסיכוי שלך להיות פה, מתן? אתה דבר מאוד נדיר. יום אחד, אבא שלך ואמא שלך נפגשו ועשו אהבה מתוקה ורומנטית על אסלה בתחנת דלק. ואז אתה יצאת, אבל לא יצאת לבד, יצאת עם עוד כמה מאות מיליונים, ואתה ניצחת תחרות מטורפת, מתן. אתה ניצחת
זה טוב לך שאתה ניצחת, זה פחות טוב לנו, האנושות, למה? אנחנו יכולים לזכות בזה יותר איכותי ממך. אתה עקפת שם זרעים, אחי, עקפת שם רופאים, אדריכלים, מדענים, אחי. עקפת שם אנשים שיכלו להביא איזשהו שינוי לאנושות, למצוא תרופה לעץ, לסרטן, לחקור את העתיד. וקיבלנו אותך, אחי, חנות חומרי בניין, לא שזה רע. שתדע שאתה זרע לבטלה, לא בקטע רע. אתה בסדר. אבל... גם זה קטע מטורף, שהחרדים כאילו אומרים זרע לבטלה, זרע לבטלה, הם כל כך פחדים מבטלה, אבל עבודה... אם יש משהו אחד שהייתי רוצה שתיקחו מההופעה הזאת, שתגידו לאמא שלכם שאתם אוהבים אותה. כי וואלה, לא מובן מאליו. וואלה, לא מובן מאליו, כן. כן. היא עשתה הכל. היא עשתה הכל. שאני מוכן למות בשביל אמא שלי. אבל כשהיא צריכה עזרה במחשב, צריך להזדהן. יש גבול. יש גבול לרמת הסבל האנושי. גם מוות לא נראה נורא כמו עינויים הרי בינינו. המוות הוא יותר נקודתי. מ-10 דקות של תמיכה טכנית עם בן אדם שנולד בשנות ה-50, are you shitting me? גם תמיד רבים, אמא, את לחצת הקאפסלוק, את לחצת. אני יודע שלחץ. עולים ויכוחים מהעבר, את בכלל לא רצית אותי. את רצית לעשות הפלה, אל בלבלי את המוח. והרופא אמר לך שזה מאוחר מדי, כילד כבר בן 6, אני זוכר את זה. אני הייתי בחדר. I'd rather be shiny like a treasure from a sunken pirate wreck. Scrub the deck and make it look shiny. I will sparkle like a wealthy woman's neck.